וחברים לשאלת השאלות, איך היה היום הראשון במכירה. נוכל לענות על זה בכלל. בואו נתחיל מההתחלה. חברים, זה סוקולוב פינת מורשת. ונניח פה תשימו לכם שולחן עם שמשייה, כל השלטים, את כל הדברים. וכן, אחרי שראיתם את זה, בואו נעבור לבית הדפוס. אני אחפש בגוגל. וואו. מאוד מרשים. מה, זה וידאו? תחליפו שלט. עוד קצת. 3, 4... הראל, תראה. ובואו נעבור למכירה עצמה. כל הלחמים היפים האלה. זה ליאור המתוק. חמוד. יש את הלבן. הלבן נותנים ללקוח, והצהוב... זה בשבילנו. זה תשלום בביט. וכן, תודה שצפיתם, שתפו לאנשים שירצו לראות, ותודה על 100 צפיות בסרטון הראשון, ויאללה ביי.